או שלא. עכשיו, אם זה קורה מעצמו, וזה לא תוצאה של משהו אחר, אז בכל מקרה אתה לא מחליט, זה קרה מעצמו. לא, לא מעצמו. אם זה תוצאה של משהו אחר, ואם זה תוצאה של משהו אחר, אתה גם לא מחליט. נכון, סליחה נכון, בדוגמאות אתה נותן זה מצוין, אבל יש עוד פרספקטיבה. שאומרת? שאומרת שאני חלק מהמציאות, אבל אני עדיין עצמאי. מה שאתה עושה, זה קורה מעצמו או לא מעצמו? סליחה? עצמאי, וכעצמאי אתה יכול לעשות דברים לפי שיקול דעתך? כן. ובשיקול דעתך, תלוי במה? בשיקול דעתי. יפה, בשיקול דעתך תלוי בעצמו. כן. זאת אומרת, זה קורה מעצמו. למה מעצמו? אל תתחכם איתי. מה זה שיקול דעתי תלוי בשיקול דעתי? בשיקול דעתי, אני הראשון, אני לא יודע מה אתה מדבר. מה אתה שואל? שיקול דעתך משתנה לפעמים. שיקול דעתך משתנה לפעמים. כן? האם מחליטתי אם שיקול דעתך ישתנה או לא? מה השאלה? שיקול דעתך משתנה לפעמים? כן. מי מחליט אם הוא ישתנה או לא ישתנה? הוא מחליט. ולפי מה הוא מחליט אם הוא יחליט להשתנות או לא להשתנות? לא, מהצד שאני בובה, אני מסכים לך. איזה צד? מהצד שלך תענה לי. מהצד השני. לא, אני מחליט על שיקול דעת שלי. ולפי מה אתה מחליט על שיקול דעת שלך? לא, זו שאלה, זו שאלה. לא, לא, לא. עדיין יש משהו לפני או אין משהו לפני? אין משהו לפני. אין איזה סיבה. אז איך זה קורה? מעצמו. מה זה? אתה מתכוון... זה קורה מעצמו. אתה מתכוון שמהצד שלך, זה קורה ממך. כן. אבל מבחוץ, זה לא קורה ממך. אין מבחוץ, אין מבחוץ. מה אתה מדבר? איזה חוץ? טוב, מה השאלה? תקשיב. תקשיב, תקשיב. אתה יודע במי תלוי שיקול דעתך? בך. יש לך בחירה, ושיקול דעתך תלוי בך. כל פעם שיהיה לך רע, תפעיל את שיקול דעתך להגיד שזה טוב. אל תגיד אם אני יכול, תלוי בך. תראה. אין בעיה, מסכים איתך, שיקול דעתך תלוי בלעדית בך, אין בחוץ, בך, רק בך, אתה מחליט מה לרצות, מה לעשות, אתה הכל. אז תחליט שאתה תמיד טוב, אבל נגמר הסיפור. כן. אני חושבת, אני לא... אז מה השאלה? נכון, הכל תלוי בך, שיקול דעתך תלוי בך, אף אחד לא מחליט לך מה לרצות, אף אחד לא מחליט לך מה לעשות, אף אחד לא מחליט לך מה לדעת, אתה מחליט מה לדעת, מה לחשוב, הכל אתה מחליט. מקובל, מקובל. אז מה השאלה? אז איך יכול להיות משהו נגיד רצונך? איך יכול להיות? הכל אני מחליט שאני רוצה, וזה תחליט שאתה רוצה, וזהו. זו השאלה. השאלה היא אם יש פרספקטיבה כזאת. רגע, רגע, יש פרספקטיבה כזאת, אבל הפרספקטיבה הזאת אין שאלה. אמרתי קודם, תרכז טוב טוב, תרכז טוב, אמרתי, אם אתה שותה כי אתה רוצה לשתות, אין שאלה. אם אתה שותה כי אתה מאמין שבסוף זה אחד, גם אין שאלה. אבל אם אתה שותה כי ולא הולך עד הסוף, אז זה שאלה. אם אתה אומר, הכל תלוי בשיקול דעתי, אני מרכז היקום, הכל תלוי בשיקול דעתי, אני מחליט מה לראות, אני מחליט מה להבין, אני מחליט הכל, אין שום שאלה. אם אתה אומר, אני אין לי שום החלטה, אני חלק המציאות, ואני זה אי, גם אין שאלה. אבל אם אתה אומר, לא, אני מחליט, אבל מחליטים מחלקית. אבל אם אני אומר את שניהם, אני חוגע את שניהם, מה לעשות? אז מהצד את שניהם. נכון. אז מהצד שאתה מחליט את שיקול דעתך, אין שאלה. ומהצד שאתה לא מחליט את שיקול דעתך, יש שאלה. לא, לא, לא. השאלה לא מתחילה בכלל, כאילו, תקשיב, תקשיב. מהצד שאתה אחראי למחשב זה תכף, זה לא אחראי, אין שאלה. שם אתה לא אחראי. לא, לא, מהצד שאתה אחראי חלקית. לא, זאת אומרת, אני חלקי מתנגד למה שהחליטו לי לעשות, כאילו, מחליטים לרצות, אבל יש לי בחירה להתנגד לזה. אז מתחיל הבעיה. הוא דיבר על הקיצוני של הלאור. מה את רצית להגיד? שגם מתוך ההבנה שהכל מוחלט כל רגע מחדש עבור הצמצומים, כשמשוחחים עם בן אדם שלא נמצא שם, שזה בעצם, כמו שאמרת קודם, שזה לבטל את הכל, שזה הכי מפחיד בעולם, להיעלם לגמרי, אבל עדיין כשבן אדם לא נמצא שם והוא שואל, אולי, אני חושבת שאפשר כן להגיד לו בשיחה איתו, איפה שאתה יכול לעשות משהו, כי הוא חושב שהוא עושה משהו, אז תעשה עד הסוף, תשאל את השאלות עד הסוף. זה בדיוק מה שאמרנו מלכתחילה. כן, תתבונן עד הסוף, כאילו, כי אם תגיד לו, אתה לא עושה כלום, אתה לא אחראי לכלום, הכל מוחלט, שזה מצד המהות, זאת האמת, אז הוא יכול להגיד, טוב, אז אני לא אתאמץ לך, שזה גם כנבחר עבורו להגיד, טוב, אז אני לא אתאמץ. אבל בשיחה עם מי שעדיין לא חווה את האם, אז להגיד לו, תעשה מקסימום שאתה יכול, גם אם זה לא הוא עושה, אבל לפחות במחשבה שהוא כן עושה, שיתאמץ מה שאפשר לשאול את השאלות. אני.
נכון לעכשיו, תמיד אומר את שני הצדדים. אמרנו גם אין שאלה, גם אין תשובה כזאת. נכון, אתה עברת... לא, הוא מתחבר למה שהוא מתחבר. עכשיו בוא נתקדם. אתה רוצה עוד משהו? אתה הבנת? מה הבנת? התקדמות, מה הבנתי? הבנתי חלקית. התקדמות. יפה, מה הבנת? חלקית. יש כמה פרספקטיבות. יש בתוכי צד שאומר ש... אפילו לא רוצה שאומר, אני חווה את זה שהרצונות שלי הם לא שלי בכלל. ויש גם בתוכי צד, אני חווה את זה שכל מה שאני עושה זה אני אחראי ואני הראשון לגמרי. כל האחריות היא שלי. ואני עושה לצורת לה... ויש עוד צד. ויש עוד צד. שחושב שזה... בשני הצדדים האלה אין שאלה, נכון? נכון. ויש עוד צד שאומר, תראה, לא שאני אחראי להכל, ולא שהכל אחראי לי, אני אחראי חלקית. אני אחראי למה אני אוכל, אני לא אחראי לשם מזורחת או לא. חלק אחראי, חלק לא אחראי. והצד הזה אני לפעמים מבואס. והצד הזה תמיד מבואס, כי זה שם הרגשה נוראה. נכון, נכון. כי אתה מבין שאתה בא לבית, ואתה מאוד בו זמנית חופש. זה כאילו מפתה אותך, אומר לך, בוא תהיה מלך, ובזה לא. בוא תעשה מה שאתה רוצה, אבל פה לא. עד כאן. זה כאילו זה כמו, עושה לך סטופים כאלה, זה כאילו אם אתה משים אותי בכלא, טוב, שחרר אותי טוב, אבל כאילו בוא סתכל לחוצה, אחרי שאתה רוצה להתאפס, צ'אפ, אתה לא יכול להחז. כן. ומה אתה רוצה, ניקח לך. נכון, אבל בזכות זה יש את הדינמיקה של העולם. כי בזכות יש את כל הקונפליקטים, בתוך זה יש את העולם. כן, מזכיר לי את הטריק הזה של הרכב, שבאים חברים, ואז הוא נוסע. עכשיו בוא נמשיך עם הסיפור. הרעיון הוא פשוט. אם אתה הולך עד הסוף, אז אתה הולך עד הסוף. כשאתה מתבונן פנימה, אז זה כאילו מבטל אותך. מי אני, מה, וכו' וכו'. אבל אז אתה מגיע למצב שאתה קודם כל מבין, קודם כל אתה מגיע למצב שכשאתה אומר אני אוכל, אתה מתכוון, המציאות רוצה שאני אוכל. אני הולך לחיפה, הכוונה, המציאות רוצה שאני הולך לחיפה. קודם כל זה ברור, זה בסיס. אבל אם אתה מספיק פעמים, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון למציאות, אז אומרים, מי אתה? המציאות. אז מי אני בכלל? המציאות. כי אם יש אני נפרד, אם יש אני נפרד, אז מי אני? נפרד. עושה או לא לך. אבל אם אני בכל מקרה לא שלא כלום, לא עושה, לא רוצה, לא מחליט, לא, אני כלום, מי אני? משהו גורם לי להיות קיים, לדעת שאני קיים, לרצות, לשנות, לפעול. עכשיו אני אומר, אני מתכוון מהו למפעיל. עכשיו אני אומר, אני מתכוון שחולם את החלום. ואז, קודם כל, אתה מגיע להבנה בסיסית ביותר, מה שנקרא להיות אלוהים. אתה קודם כל מגיע להבנה בסיסית ביותר, שאתה המחוקק. אם אתה נכנס לזה עמוק, אז מי אני? אני, זאת המציאות בכלל. עכשיו, ואז, אבל אז בעצם קיבלת בחירה על הכל. רגע, אז אם אני המציאות, אז אני אחראי לכל מה שקורה. אני אחראי לכל מה שקורה. עכשיו, ועכשיו, זאת אומרת שגם אני אחראי לזה שאני המצומצם, יהיה קיים. ועכשיו, ומה קורה מזה? אבל אתה לא יכול לבחור שבאמת כל דבר יקרה. אתה בוחר שכל דבר יקרה. מה, אתה לא קורה? אתה בוחר את כל מה שקורה, ואתה גם בוחר לא לחוות שאתה בוחר את הכל. אתה עכשיו בוחר לחוות שלא אתה בוחר את הכל. מה זה חווה? אני מסביר לך שכשאתה אומר אני, מצד האמת אתה מישהו אחר. אתה חי בהכחשה עצמית מאוד גדולה. לא, אני לא חי ככה, אני מוכן ככה. אני לא בחרתי לחיות ככה, אני לא זוכר את זה. אתה מתכחש למי שאתה. אתה כל כך... אני לא מתכחש, אני כל כך... אתה כל כך אלוהיסט, אני... חלט לך שני. אלוהיסט? אתה כל כך אלוהיסט, אני... גם לגמרי, שני, אני אנסה לך. שאתה גם עושה הכל, וגם גורם לעצמך לחשוב שאתה לא עושה הכל. כאילו זה משהו רק אלוהיסט, אני יכול לעשות כזה דבר. כאילו, אלוהים רגיל, לא זה, אלוהים, סתני לבד לך. גם אלוהים, הוא גם יעשה את זה, והוא גם יגרום לעצמו לחשוב שהוא לא רוצה, והוא גם יגרום לעצמו להתנגד לזה. וגם לקטר את זה, וגם... זה מחשבה, זה, כאילו, מי יכול לחשוב על כזה דבר?
כזה שקר. כאילו, תראה איזה שקר. איך הצלחת ליצור כזה שקר? וואו. עכשיו, פלא. מתורגם. נכון, נכון. עכשיו, זאת אומרת שאתה, בכל רגע ורגע מחדש, אתה, הופ, אתה, בכל רגע ורגע מחדש, גורם לך להתחלק לאינסוף חלקים, שאחד מהם הוא אתה, גם כן, וגורם, ואתה, גורם לאחד, לחלק מתוכך, לקטר כיתורים כאלה ואחרים. זה דבר מאוד אכזרי. או מאוד טוב. תלוי את מי שואלים עכשיו. מה אני בא לומר? אני בא לומר כזה דבר. אחרי שהבנת שאתה אלוהים, זה לא הופך את הכל לטוב, וזה לא הופך את הכל לרע. יש פה שלוש פרספקטיבות שונות. רגע, לפני זה, הפרספקטיבה שאתה מבין, זה יהיה נכון לומר שזה לא אתה מבין את זה? או שיש לזה גם את הפרספקטיבה? לא, אני כאלוהים מבין שאני עושה את הכל. מה אתה רוצה? לא, אתה אומר, אתה פונה לך ואומר לך, אחרי שאתה תבין, או אתה פונה אליי. תלוי למי מתכוונים, תלוי בהקשר. אז אני אומר, כשאני אומר, אני בינתיים זה מצומצם. אז אתה אומר לי, אחרי שאתה תתבונן... אתה אומר, אני חולה. תגיד, כואבת חיה, ואתה בא לרופא ואומר, אני חולה. למי אתה מתכוון? ליד, לך, לגוף שלך, לראש שלך, לאוזן שלך, למשפחה שלך, למי אתה מתכוון? תלוי בהקשר. אחרי שהמציאות, אחרי שאתה כמציאות, תחליט שאתה כגוף מצומצם, תבין שאתה המציאות, בסדר? לא, אבל זה האמת, או שאתה עושה לי טובה שאתה עושה? כאילו, אתה עושה לי הנחה עכשיו. תלוי מי, מה, תלוי. מהצד שאתה מצומצם גם אלוהים, אז אחרי שאתה מצומצם תחליט. מהצד שאתה רק חלק, אז שהמחוקק החליט שאתה תחליט. תלוי, מאיזה צד מסתכלים, כל זה תלוי מאיזה צד. אין מוחלט, אדם מצפה במוחלט מוחלט. כל הצדדים, תערבב אותם, כולם ביחד. זה גם אתה, גם רק אתה, גם רק לא אתה, גם הכל ביחד בו זמנית. עכשיו, בכל מקרה, אחרי שאתה מבין שאתה אלוהים, אז תמיד הכי טוב לך, מושלם. הכי רע לך, מושלם, והכי לא טוב ולא רע לך. למה? מצד אחד, הכל תמיד טוב לך. למה הכל תמיד טוב לך? כי אני רוצה את הכל. לא משנה מה קורה, זה אני רוצה. איך יכול להיות לי רע אם אני רוצה את הכל? תראה לי דבר אחד שקורה שלא אני רוצה, הכל אני רוצה. אני רוצה את הכל. לא משנה מי, מה, למה, כמה, אני רוצה את הכל, נגמר השאלה. בסדר, אתה רוצה את הכל. לא, אל תמלא את המוח, אני רוצה את זה. לא מעניין אותי מה, אני רוצה את זה, ככה אני רוצה. אבל לצד שאתה רוצה את זה, אתה לא רוצה את זה. זה התחכמות שלך. אני רוצה את זה ככה. ככה אני רוצה, אל תדע, אל תוזיז, אל תשאר, ככה אני רוצה. אבל הוא משנה. אתה משנה. אני רוצה. אני רוצה שככה זה יהיה, ושככה זה ישתנה, ושככה זה יפעל, כי ככה אני רוצה. זהו, בלי שאלות, בלי למה, בלי כמה, בלי מדוע, ככה אני רוצה, נגמר הדיון. זה, הכל אין בעיה. מצד שני, יש גם צרה כל כך גדולה.